רציתי לתת לכם המלצה למוצר שהתחלתי להשתמש בו, שזה מנקה מברשות הזה של ספורה. עכשיו, המנקה מברשות הזה הוא בעצם מנקה את המברשת. אם אתם רוצים להשתמש בה בין צבע, להשתמש בה ולהשתמש בגוון אחר, הוא מנקה אותה בין לבין. עכשיו, אני רוצה להראות לכם הדגמה על מברשות שאני אוהבת להשתמש בהן. למשל, המברשת הזאת של סיגמה, שאני אוהבת להשתמש בה לטשטושים, ה-35. יש שתי אופציות שאתם יכולים בעצם להשתמש, או שאתם יכולים להתיז מעט על נייר אחד. איזה 3 התזות למשל, ולנקות. כמו שאתם רואים, כל מה שיוצא, כל הצבע שהיה על המברשת יצא לגמרי. אם עדיין נשאר, כי יש הרבה, אתם עושים שוב, עד שבעצם אתם רואים שלא נשאר שום צבע. רגע. חשוב מאוד להעביר אחר כך ניגוב יבש על המברשת כדי שלא יישארו שאריות. כמו שאתם רואים, המברשת מוכנה לשימוש לצבע אחר. ולמשל יש גם את המברשת הזאת של ירין שחף, שאני גם אוהבת להשתמש בה לטשטושים, שזה מברשת מספר 12. אפשר גם להתיז על המברשת עצמה. חשוב מאוד לעשות את זה מרחוק ולא מקרוב, כי אחרת המברשת תהיה רטובה מדי. אם תתיזו קרוב, זאת התזה יותר רחוקה, יותר עדיפה, והיא בעצם תנקה לכם את המברשת. 3 התזות, אותו הדבר, להעביר. אם המברשת עדיין טיפה, עדיין יש בה עוד גוון, יכולים לעשות עוד התזה אחת, לסובב אותה. ככה להעביר עד שאתם רואים שלא נשארו לכם שאריות, וכמובן להעביר באופן נקי כדי שכל מה שנשאר רטוב יישאר. והנה למשל מברשת עיפרון גם של סיגמה, מברשת E30, מברשת מעולה לעיפרון. 3 התזות מרחוק, מנקה. חשוב להדגיש שהניקוי הזה של המברשות הוא רק לשימוש בין גוון לגוון. הוא באופן חד משמעי לא מנקה, לא מנע את הצורך בניקוי מברשות באופן רגיל שעושים פעם בשבוע, כל כמה מה שאתם עושים פעם בחודש, כל תקופה שאתם עושים, כל תקופה שאתם צריכים לנקות את המברשות שלכם. זה לא מנע את הניקיון שהמברשות צריכות, זה פשוט מנקה את הגוון כדי שתוכלו להשתמש במברשת למברשת, לכל מיני גוונים שאתם צריכים להשתמש בהם אתם אוהבים. אם אתם נמצאים בספורה או יכולים להזמין מספורה, זה פשוט מוצר מעולה שצריך להיות בכל תיק, גם של מאפרים מקצועיים בעיניי וגם בבית, כאילו זה must, זה פשוט must. אם יש אפשרות להזמין או יש לכם דרך לקנות, אז אני ממליצה לכם בחום על המוצר הזה.